שלום, <אח> שוב איתכם, ערב שבת פרשת שלח לך אנשים. המרגלים נכנסים לנו לתוך הפרשה. בפרקי 929, הילד מאזור בנימין הולך לחפש אתונות במוצאי מלוכה, פתאום שאול נכנס אלינו, ושמואל הנביא צריך להחליט מה הדעה שלו ביחס למלכות בכלל. לכל הדבר הזה אנחנו מזמינים היום את הרב ידידי הלאו, בני, לגילוי נאות, בני בכורי. בא לי לשוחח איתך, האמת, גם על אתונות ועל מלוכה. בא לי לשוחח איתך על מרגלים ועל כוח של כלב בן יפונה, להניע את העם הזה ולומר, עלה נעלה יכול נוכל. ואולי בסוף גם טיפה על אבא ובן שמתעסקים ברבנות. שלום, ידידיה. שלום, שלום. אז בוא נתחיל דווקא מההתחלה. ממש מההתחלה. שלח לך אנשים. אתה יודע, יש איזו חוויה קבועה שאתה קורא בתוך תורה. יש דמויות שאתה יודע לשרטט אותן. אתה מיד, אתה, אני אומר לך, משה, אתה יודע, אתה לא תצייר, אבל תגיד לי משהו. אני אגיד אברהם, אני אגיד אפילו עוד מעט כלב. יש שמות, יש להם איזה פנים. פתאום מתחילה פרשה, שלח לך אנשים. אנשים כולם ראשי ישראל המה. ואז יש רשימה של שמות שלא אומרים לי שום דבר. נכון? אפילו אם תעירו אותי, תגיד לי, אני לא זוכר אותם. הם שמות מאוד נוכחים בפרשה שלנו, וזהו. איך אתה חווה את ההתחלה הזאת של שלח לך אנשים ויתורו את הארץ? מה זה הדבר הזה, אנשים? אז קודם כל, באמת, כשאתה פותח את הפרשה וקורא את רשימת האנשים, קודם כל יש איזושהי הפתעה. כי אתה קורא, שלח לך אנשים ויתורו, ואתה יודע שיש לך איש אחד מכל שבט. ואתה אומר, רגע, אנחנו כבר באמצע ספר במדבר, ולאורך כל הספר יש לנו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם את הנשיאים, ואנחנו חוזרים עליהם, אנחנו אפילו, מי שמגיע לקרוא בתורה בחנוכה, שומע יום אחרי יום, נשיא אחרי נשיא. יש לנו את אליצור בן שדיאור ושלומיאל בן צורי שדאי, אלה שמות שכבר אפשר להגיד אותם אם אתה נמצא בסביבה הזאת. ואתה מגיע פתאום לפרשה שלנו ואומר, רגע, אני שולח איש אחד, כולם אנשים, ראשי בני ישראל, המה, hey, מי הם ראשי בני ישראל? מי הם המנהיגים שלנו? ופתאום מקבל חבורה של אלמונים, חבורה של שמות שלא נתקלנו בהם אף פעם. מה הקטע? זה מעניין שהגמרה שואלת בדיוק את השאלה הזאת, מה הקטע? והיא הם, יוצרת איזה מדרש שם על כל אחד מה, מהשמות האלה, ובאופן מפתיע היא לוקחת את השמות האלה למקומות מאוד משונים, למקומות שהם בעצם, יש בהם איזה משהו שהם כבר מראש הם בעייתיים. אלה שמות שמרמזים על זה שהאנשים האלה הם אנשים שבעצם באים למרוד באלוהים. תן לי דוגמה אחת, רק ש... למשל, אם נפתח את, ה... את השמות כאן, אז יש לנו את התיאור הזה של סטור. בן מיכאל, מה זה? סטור שסותר מאסריו של מעלה. כן, זאת אומרת, הם באים להילחם בקדוש ברוך הוא. ככה שם אחרי שם הגמרא עוברת. בעצם מסמנים אותם, אתה אומר, לא נותנים שום פתח לפרשנות שמאפשרת לראות אותם בעין אחרת, עין חיובית. כן, אבל האמת היא שכשמתבוננים בשמות האלה, ואת זה עושה לוינס בקריאות התלמודיות שלו, אומר לוינס, אני מסתכל על השמות האלה, ואני מגלה שבעצם השמות האלה קשורים תמיד לעולם של סתר, של סוד. נחבי, סטור, הכל גדיאל בין סודי. יש איזה סוד, יש איזה משהו שטמון, ואולי אם הייתי קורא את השמות האלה עכשיו, נקי. לפני שאני קורא את הדברים של הגמרא, אז אני מסתכל רגע על השמות האלה ואני אומר, רגע, אלה אנשים שיש בהם סוד, שיש בהם פלא, שיש בהם איזה פוטנציאל. נורא יפה. מקסים. Yeah. ופתאום מתברר שהסוד הזה לוקח דווקא למקום מאוד uh, קשה, מאוד uh, תוקפני, ואולי צריך לנסות ולחשוב מה זה המקום הזה. אולי אפשר לנסות לחשוב על זה. אתה יודע מה שנייה? בוא ניכנס, בוא ניכנס כן. לסיפור. אני לא יודע, אנחנו נעשה uh, משחקי תפקידים, נכון? אנחנו עשרה אנשים עם הסודות האלה הם אחד. נכון? הרי אין שום uh, יכולת להפריד את העשרה האלה ולייצר מהם איזה, איזה פרודות. זה קבוצה אחת, עשרה. הם עשרה ראשי בני ישראל. אחר כך יהיה עוד אחד שיקראו לו ראשי הבינון ויקרא, ויוסיפו לו י', נכון? והוא בעצם הנציג מטעם השלטון. ככה אני חווה את זה, נכון? משה... הוא הנציג של משה רבנו, נכון? שיהיה מישהו שהוא מתוך האוהל. נכון? ש... שהוא משלי. אני רוצה לדעת, כשאתם חוזרים, מישהו מדווח לי מה היה שם באמת. ובאמת חושדים בו, עוד מעט נראה את זה. אז זה יהושע, נכון, יהושע בן נון, שהוא של השלטון, של משה רבנו. ויש עוד אחד, והאחד הזה נורא מסקרן אותי, זה הכלב בן יפונה של שבט יהודה, נכון? שהוא יהיה האחר, הוא יהיה בהמשך האחר. אז אני מתחיל איתך את המופע הזה, אני צריך להגיד לצופים. ידידיה זה בני בכורי, ומגיל מאוד קטן אנחנו משחקים תפקידים. כשאני הולך ללמד, הלכתי פעם ללמד בגני ילדים, אז הייתי הולך לגן של ידידיה, אחר כך היינו גדלים. אז הייתי, אני הייתי נשאר בגן, אבל הייתי מביא אותו שישחק איתי. אז אנחנו רגילים לשחק תפקידים, נכון? אז בואו נשחק רגע <laughs> את התפקיד, שנינו כבר אנשים לא ילדי גן, אבל בואו נשחק. אז יש עשרה. בסדר? כן. לצורך העניין, אני רוצה להוציא את יהושע מהמשחק. כן. רק לצורך המשחק. אחרי זה אולי נחזיר אותו, כי זה נורא מעסיק אותי, הקטע של יהושע, אבל נזיז אותו הצידה. אז יש לי את אחד, זה עשרה אנשים, שאתה אומר שהשמות שלהם מרמזים על איזה סוד, ויש לי עוד אחד שקוראים לו כלב בן פונה. בא לך לבחור תפקיד? <laughs> בוא נראה, בוא נראה לאן זה לוקח. אני העשרה. תדימה. <אנ> אני אתה <עשרה>. את בסדר? <עשרה> נהדר? חזרנו, היינו ארבעים יום. ארבעים יום הסתובבנו, משה שלח אותנו להוראה מאוד ברורה. לכו. לכו, תעלו אל הארץ, וראיתם את הארץ מהי? את העם היושב בה, הבמחנים, אם במבצרים, ומה, נכון, העצים, האם יש שם mm -hmm. עץ או עין. והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, הימים, ימי ביקורי ערבים. ערבים. זאת אומרת, קיץ, לכו, תעשו איזו כניסה שהעין שלכם יכולה לתת מפה. מאוד מאוד ברורה, נכון? יש פה uh, שליחות, הייתי אומר, מקוטלגת, מסומנת. אני רוצה uh, לחוש את הארץ, את הטבע. אני רוצה לחוש את, ה, את המצב הביטחוני, ואת המצב הבוטני, ואת המצב האקלימי. אני רוצה לחוש משהו נורא חושני. אתה מסכים? זה, זה הקריאה של משה? כן, ויש פה משהו של הלטור, של תשתמשו בעיניים שלכם גם. זאת אומרת, תסתכלו בכל מקום, תיתנו לי איזה מפה. אנחנו בסוף הפרשה נקרא על פרשת הציצית, שמזהירים אותנו לא טטור, הוא צריך להיזהר מללכת אחרי העיניים. אבל פה זה עיניים. אבל פה זה עיניים, טטור. אוקיי, עיניים זה חוש נורא מיוחד שאפשר לדבר עליו המון לעומת חושים אחרים, אבל כאן העיניים פועלות. לכו, תתבוננו ותביאו את התמונה שלכם. אני רוצה לקבל תמונה. זו שליחות מודיעינית מאוד מאוד רגילה לכאורה. חוזרים, חוזרים מלטור את הארץ אחרי 40 יום, ואומרים, הארץ אשר אתה, נכון, עומד להביא אותנו לשם, טובה הארץ מאוד מאוד. והנה העצים, והנה אפס, כי אז העם היושב בארץ. אנחנו ראינו גם את האנשים, שלחת אותנו לראות את הבמחנים במבצרים, שלחת אותנו לראות את העצים, שלחת אותנו, ראינו את האנשים. העם היושב בה הוא עם מאוד מאוד פלאי. אתה דיברת על סוד, פתאום משהו מהסוד התפוגג. העם היושב בה נראה לנו גדול, ונהיה בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. פתאום הסתכלנו מלמטה כלפי מעלה. כל אדם היה נראה לנו גוליית, כל אדם היה נראה לנו ענק, ואנחנו נראינו בעינינו חגבים. הם הולכים לרמוס אותנו, הולכים לדרוס אותנו. זאת הייתה התנועה. של אנשי האתרים, השרה, זאת הייתה התנועה שלהם אל משה. לכאורה, הכי ישר, הכי הגון, חוויית נפש. נכון? היינו כחגבים. אז עכשיו אני חושב, אני עומד שם. אתה כלב. ואני שומע את, את החברים שלי מתארים את מה שהם ראו. עכשיו, כשאתה רואה משהו, בטח כשאתה רואה מרחוק, אתה לא תמיד יודע את כל הסיפור. למשל... המדרש מספר שהם היו עוסקים בלוויה. הם מסתכלים ורואים לוויה, ואז הם אומרים, ארץ אוכלת יושביה. כל הזמן לוויות, כל הזמן אנשים נפטרים שם. אומר המדרש, הם לא מבינים שזה היה בשביל שהם יוכלו ללכת בשקט ואף אחד לא ישים לב אליהם. אז יש פה איזה משהו שקורה בשבילם, והם לא מבינים בדיוק מה קורה. אבל אולי אני חוזר לאפס כי אז העם, אתה רואה אנשים טובים במקום, אנשים חזקים, אנשים גיבורים. מה זה עושה לך? אז התחושה שלהם זה תודעה של הם גדולים נכון. ואנחנו קטנים. אבל... ואולי כלב עומד ומסתכל ואומר, הם גדולים ואנחנו גדולים. אנחנו יכולים להיות גם גדולים. הרמב"ן אומר את זה מאוד יפה. הוא אומר, מה זה התיאור הזה של ארץ אוכלת יושביה? לכל ארץ יש את התכונות שלה, ובעקבות התכונות שלה יש את הנוף האנושי ש... כן. ש... שצומח בה. כשרואים ענקים צומחים, זה בגלל שהארץ הזאת היא ארץ שמצמיחה ענקים. היא ארץ שמצמיחה ענקים, ואז אומרים המרגלים, רגע, אבל אנחנו לא מתאימים לפה, אנחנו קטנים מדי. אבל אתה יודע, אני חושב, סתם, אתה מדבר, ואני חושב על הפעם הראשונה שבאתי לקיבוץ סעד, בסדר? אני הייתי עירוני, ירושלמי, והכרתי את אימא שלך, את אשתי, שאז הייתה עוד חברה שלי, ובאתי לקיבוץ. הקיבוץ היה אז כבר אז בן ארבעים. ועצים מאוד מאוד גדולים, ודשאים מטופחים. קיבוץ יפהפה, ממש מהיפים שבקיבוצים. אה, כמו גלויה. אני זוכר את עצמי נכנס לקיבוץ ומטייל עם אה, אשתי, עם נועה, בשבילים, ואומר, אין מה לעשות פה. יש פה הכל, אנשים טובים, אנשים מסודרים, הכל ועדות, הכל מסודר. זהו, אתה אומר. <laughs> ואני אהיה בינינו כחגבים, <laughs> מה יש לי לחפש במקום הזה? זאת אומרת שזה לא רק חשש מהמלחמה, אנחנו לא נוכל, אלא אנחנו לא מתאימים. עכשיו, היית אומר שזו תכונה טובה. נכון. נכון? <laughs> מי אמר ענבה? שלהרגיש ענווה כזאת של להיות קצת כחגב זו תחושה טובה? אבל כלב בא ואומר, התחושה הזאת, לפעמים היא תחושה הרסנית. כי? כי זה התבטלות, כי זה מה, זה ענווה יתרה. אז פה אתה... אני, אני רוצה אולי להגיע דווקא כן לוויכוח הפומבי שלהם. אוקיי. Okay. הרי הם מתלוננים. נכון, בהתחלה אומרים אפס, ואז ויעש כלב את העם. ויעש כלב את העם. הנה, תעשוי. ושוב <laughs> חכמים שומעים, ויעש כלב את העם. הם אומרים, כלב הבין, כמו שאמרת בהתחלה, שיהושע הוא נציג מטעם. Okay. כשיהושע בא ואומר, רגע, הכל בסדר? כולם משתיקים אותו ואומרים, בלשון של הגמרא, דן ראש קטיעה ימלל. טוב, כלומר, איך? זה... הראש הקטוע ידבר, מה זה הראש הקטוע? אפשר לחשוב אולי על החילוף שם הזה בין הושע ליהושע. הוספת לו יוד, אמרת שהוא שלך, חיברת אותו אליך, בעצם היה צריך לחתוך לו את היוד, והוא הושע, <אז> הוא... זה הוא... זה מינוי פוליטי. מינוי הכי פוליטי. דן ראש קטיעה ימלל. <אז> וואי. ואז עומד כלב היעש כלב את העם. וכדי לרכוש את האמון שלהם, הוא קודם כל אומר, וכי זו בלבד עשה לנו בן עמרם. טוב, אתה מספר לנו עכשיו מדרש. מדרש. Okay. ככה אומרת הגמרא במסכת סוטה. כן. Okay. אומר כלב ל, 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 לכל העם, ובכלל העם לאותם עשרה אנשים. אנחנו עד עכשיו אומרים, הנה משה לקח אותנו במדבר, מביא אותנו לארץ, שלא נוכל לכבוש אותה, שלא נוכל להיכנס אליה, שאין לנו מה לעשות בה. אומר כלב, זה הדבר היחיד שהוא עשה לנו? כולם מצפים שהוא ימשיך לדבר בגנות משה. אז כולם משתתקים. ככה כולם משתתקים. כדי לתת לו, כדי ל... לתת, לו לתת את הנאום שלו נגד, מ... נגד משה. כן. וברגע שהם משתתקים, הוא אומר, משה, הוציא אותנו ממצרים. קרע לנו את הים. אם יאמר לנו, עשו סולמות ועלו לרקיע, לא נשמע לו? כלומר, משה רבנו כבר... הוא אומר, הוא ניצל במה, זה, כן. זה היה, כאילו השתיק את העשרה, אף... כדי לייצר אקלים אחר. אחר לגמרי. אז אחר מה לגמרי, מה והוא מה בא פוינטה? ואומר להם, רגע, אתם מרגישים כל כך קטנים, אבל עם הקטנות הזאת, תראו, משה לוקח אתכם לאיזו אטמוספירה אחרת שיש בה פלא, הוציא אתכם ממצרים, קרע לכם את הים. עכשיו, היינו יכולים לחשוב שזה פסיביות גמורה. כן. נכון? נכון. עומדים בני ישראל ומושכים אותם בפאות שלהם מתוך מצרים. קוראים להם את הים, זורקים אותם, והם עם של עבדים. <coughs> אבל מציע להם כלב, רגע, משה רבנו עכשיו מציע לכם למצוא את הכוח שיש בכם, את הפלא שיש בכם, את הסוד שיש בכם, אתם שמות שיש בהם סוד. אם יאמר לכם, עשו סולמות ועלו לרקיע, כן, לא, לא, לא נשמע לו? בואו, בוא, נפנה בוא, לא סולמות נעלה. לשמיים. על לא, לא נעלה, נעלה. אבל על לא נעלה לא רק במובן של בואו ניכנס לארץ, אלא... אלא אתם, אנחנו כל כך רגילים שעושים לנו, אנחנו קטנים. <ד>... יש בכם את הכוחות, תעלו, את תעלו. זה, זה מזכיר את השיר הזה, נכון, של הרב... עלה למעלה, עלה. עלה למעלה, יש אה, לכם כנפיים. איזה יופי. אתה יודע שהיה <coughs> נשיא בישראל, זלמן שזר, והוא כתב שיר שקוראים לו אייכה כלב. אייכה כלב. שהוא אומר, אנחנו חייבים מישהו שיגלה את הרוחות, את הכוחות שבאנו. זה ממש המדרש הזה שאומר, עלו, יש לכם, יש פה סולם, רק תטפסו על הסולם. כל כך הרבה פעמים אתה פוגש, אתה יודע, היום אתה כבר בזירה הרבנית של עבודה קהילתית, ואתה רואה אנשים שנמצאים באיזה פיר, נמצאים באיזה נקודת היעדר כוח, נקודה של, אני לא רוצה, והם מסתכלים מסביב, מאין יבוא עזרי, והידיים שלהם שמוטות, ואתה אומר, הנה סולם. אבל אם הם לא יעלו בסולם, הסולם לא יעלה אותם. צריך איזה כוח הנאה שמישהו יוביל אותך אל הסולם למעלה. ואתה אומר כלב, אתה יודע, אני רוצה מיד אבל לקפוץ איתך מהדמות הזאת. כי אם אני קורא נכון את הפרשנות הזאת, אז יש לי עשרה נשים. עכשיו אנחנו עוזבים את המושג טובים ורעים. האנשים שיש בהם כוחות סטורים, נכון? סטור בן מיכאל, יש בהם איזה סתר. אבל הסתר הזה יכול להיות זה שמכבה אותם. זה שאומר, אפס כי אז העם, אנחנו חגבים, אין לנו כוחות. איזו התבטלות של ענווה שמשתלטת עליהם, לעומת איזושהי עוצמה שכלב אומר, יש לכם כוח, תגלו את הכוח, תטפסו למעלה. אולי זה... אני אוסיף לזה, באמת, כשאתה שומע את התיאור של משה רבנו, שחושש ואומר לקדוש ברוך הוא, אם לא תכניס אותם לארץ, יאמרו מבלתי יכולת השם, בעצם זה הסיפור. משה מהדהד פה את ה... תחושה הזאת של מבלתי יכולת, של אין יכולת, של אין כוח. ומה שאומר להם כלב, תאמינו. תאמינו, תאמינו בהשם, תאמינו בפלא, תאמינו בנס, תאמינו, תאמינו בכוח, בכוח שיש לכם. בכם לבנות צולמות לעלות לשמיים. עכשיו, יש לנו בתוכנית הזאת, זה פרשת שבוע, אבל כמו שאתה יודע, אנחנו באמצע, אנחנו עוברים לאזור אחר. ואנחנו ב-929 נכנסנו השבוע לפרקים בספר שמואל א', לפרקים שפתאום שאול מתגלה מתוך נער שהולך לחפש אתונות. סתם, בחור טוב. בחור טוב, שאבא שולח אותו בכל הר אפריים לחפש אתונות, ואז הוא מגיע, בעזרת הנער שלו, הוא מגיע לאזור של שמואל הנביא, הרועה. אפרופו לראות, שמואל הרועה. <coughs> הוא מגיע, ושמואל מקבל איזה, איזה אות מן השמיים, הוא אומר, הנה, אותו אתה תמליך למלך. וכשאתה מסתכל על ההמלכה של שאול, פתאום אני חושב על הקישור הזה בין האם יש לך את היכולת למלוך או אין לך יכולת למלוך. אז קודם כל, הצופים, אנחנו נמצאים בין פרק ט' לפרק יד של ספר שמואל א', שזה ממש הפרקים שעושים את שאול למלך, אבל זה לא הולך בקלות. ואתה שואל את השאלה הזאת בדיוק, מה התודעה העצמית שלך, שאול? אז לפני התודעה של שאול, אולי קודם כל, מה העם רוצה ממנהיג? דיברנו על המרגלים. יש uh, צורך של אנשים שיובילו ריאלית, ינהלו את המלחמות. נכון, מישהו שיצא ויבוא לפנינו, שיעשה את המלחמות שלנו, אנחנו צריכים מישהו, יש לנו אתגרים גדולים מסביב. שמואל צריך שמואל מישהו שינהיג... אבל לא, שמואל מאוד לא אהב את הרעיון הזה. אני חושב ששמואל יותר יתנגד לרעיון השני. כי הדבר השני שהעם רוצה, זה מישהו שישפוט אותנו. ושם שמואל בא ואומר להם, רגע, מה זאת אומרת מישהו שישפוט? אני שופט. שופט אתכם, הקדוש ברוך הוא שופט אתכם, יש לכם משפט שהוא לא משפט המלך, שהוא לא משפט שקשור לאינטרסים וכולי, ואז אפשר לראות ממש שתי המלאכות שונות של שאול. כי שאול גם יוצא למלחמה, ומנצח במלחמה הזאת, והמלחמה הזאת נותנת לו את הכישור שלו כמצביא להוביל, אבל כשהוא מגיע לשמואל קורה משהו אחר לגמרי. כשהוא יוצא לחפש אתונות ומוצא מלוכה, הוא הופך לנביא. והוא פוגש לאט-לאט הזרם של הנבואה גובר. הוא פוגש איש אחד, פוגש שני אנשים, פוגש חבל נביאים, ואז הוא פתאום נהיה לאיש אחר. כן. נהיה לאיש אחר ומתנבא. אבל אתה מרשה לי לקלקל לך כן. את ההצגה? זאת אומרת, במקום הזה, קודם כל צריך לומר שהדמות של שאול נורא העסיקה את כל הכותבים, כי יש איזו תחושה בקריאת ספר שמואל, שהסופר קצת מעך אותו, נכון? הפך אותו לדמות של האנטי גיבור כדי לה, להאדיר את דוד שיבוא בהמשך. יש מין תחושה כזאת. לא ניכנס לשם, אבל אני רוצה אה, לחוש את שאול על רקע מה שאתה אמרת על כלב ועל עשרת האנשים ש, שאמרו, אנחנו לא, אנחנו חגבים. אתה מסתכל למשל דמות אחת מתוך הסיפורים של שאול. שמואל הנביא אוסף את העם, לאיזה נקודה שנקראת מצפה. אוסף את כולם ואומר, אני אראה לכם שזה המלך. ואז הוא עושה גורל, ובגורל יוצא שבט בנימין, ומשבט בנימין יוצא שבט המטרי, ומשבט המטרי, כולם לשים לב, הנה, שאול, הנה שאול. מכריזים, הכרוז מכריז, טוטוטו, שאול תעלה לבמה. מחפשים? אין שאול. איפה שאול? אומר לנו התנ״ך, נחבא אל הכלים. נחבא אל הכלים. עכשיו, אתה יודע, נחבא אל הכלים, זה, זה, זה מטבע לשון שלנו, שמדבר על ענווה יתרה. אבל בתוך הפשט שלה, של ספר שמואל, האיש הארוך הזה, גבוה כל כך, הלך להתחבא בתוך כלי עבודה. הוא, הוא בעצם, מה הוא אמר? גדול עליי. גדול, כל הסיפור הזה גדול עליי. מה זה הדבר הזה? מלך. אני מלך. אני נער שמחפש אתונות. אז מושכים אותו. זה תיאור. אם, אם, אם הייתי מאמין ש, שזה סרקסטי, זה נורא, מושכים אותו ככה, מושכים אותו מתוך הכלים, מעמידים אותו על רגליו, הוא גבוה, ואז שמואל מצביע עליו ואומר, ראיתם? בחר השם בזה. אנשים מסתכלים ואומרים, הוא, הוא ימלוך עלינו, הוא ילחם את מלחמותינו, הוא הרי עושה במכנסיים מרוב פחד. אתה מסתכל על שאול ואתה אומר, אנשים, כלב. איזה דמות אתה רואה מול העיניים? אז זאת שאלה טובה, כי אני חושב שאם אתה מסתכל על שאול, אז אחר כך הוא יוצא כמצביא והוא יוצא גדול. נכון. כלומר, אני חושב שבאמת יש לו איזו נקודה ראשונה ש... שהוא ירה מאוד מהמעמד, אבל הוא, הוא מתעשת ונכנס לתוך הבגדים האלה, לתוך בגדי המלוכה האלה, ואני חושב באמת שהענווה הזאת, גם של ה... מרגלים תחושת הקטנות, היא תחושה שהיא לא רעה בפני עצמה. התחושה הזאת שיכול להיות ש... שאני לא צריך לשלוט ולמשול, היא, היא נהדרת. אתה אומר שמה שהוא בא אבל אני צריך את האמון הזה, לא <laughs> שזה לא יהיה מתוך אגו. כלב לא מגיע מתוך אגו, זה לא שכלב בא ואומר, הנה, אני, אני, אני עניג הגיבור, עניג. אני מנהיג וכולי, אלא כלב בא ואומר, יש לי יעד, יש לי חזון, יש לי שליחות, יש לי כוחות. ואני משתמש בכוחות האלה כדי לעשות את זה. והדבר הזה הוא גם כן תכונה מאוד מאוד חשובה של מי שיכול וראוי להיות מנהיג. אז עכשיו, נורא מעניין, זה עוד לא, זה עוד לא הפרקים שלנו, <coughs> אבל משהו הרי קורה לשאול בהמשך, כשאחרי סיפור uh, גוליית, כשכולם רוקדים סביב דוד, נכון? היכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו. ודוד ברבבותיו. <coughs> רגע, אני. ופתאום האגו, נכון? שם זה ממש אגו? שם זה אגוטריפ אפילו, שהוא אומר, מה? לדוד נתנו רבבות ולי רק אלפים? פתאום אני בודק את הקמפיין ובודק איפה אני בפריימריז. פתאום אני רואה שרצים אחריו ולא אחריי. עכשיו אני שואל אותך שאלה אכזרית נורא, ידידיה, בסדר? הרי נקודת הפתיחה של שאול היא נקודה של ענווה. כמעט כמו האנשים שאומרים, והיינו כחגבים. אני לא, מי אני, מה אני? אני עפר ואפר, אברהם אבינו כזה, שאומר, אני לא הסיפור, אני אין לי אגו בכלל, לא מתאים לי התפקיד הזה. ואז מנפחים לו את הרוח, נכון? נותנים לו מלוכה, והוא מצליח, ובהתחלה זה רוח נורא חיובית. ואז הרוח הזאת עולה ועולה ועולה ועולה, ומשתלטת עליו עד שהיא נהיית רוח רעה. אתה בתפקיד רבנות, אני זורק אותך ישר... אני אענה לך בסיפור. <laughs> סיפור שסיפר לי... רב שלימד אותי, שסיפר לי, כשהוא נהיה רב, אז זה סיפור שאתה יכול כבר לראות שהוא מתגלגל, והמקור מהרב שגר. אוקיי. Okay. והוא מאוד לא רצה שיקראו לו הרב. הוא אמר, אני רב, שיקראו לי, שימשיכו לקרוא לי בשם הפרטי. <laughs> והוא אמר לו אמירה מאוד חכמה. הוא אמר לו, אם תתעקש עכשיו שלא יקראו לך רב, עוד 30 שנה תתעקש שכן יקראו לך רב. <laughs> וזאת אמירה מאוד יפה. ברגע שאתה יודע שזה לא אתה, אתה נמצא בתוך תפקיד, אתה עושה את מה שאתה צריך לעשות, אתה עושה את מה שאתה יכול לעשות, את הכוח, אתה מבטא את הכוחות שלך, אתה מביא את הטוב שבך. אבל זה לא שאתה גיבור, אז אתה יכול להישאר עם התודעה הזאת. דוד המלך, ולא ניכנס לדמות של דוד, אה, איזה, ממשיך אחר כך בספר תהילים, כל הזמן יש לו את תודעת האורח במדבר. תמיד תמיד יש את פרקי תהילים שמלווים אותו, שהוא אומר, בסוף זה לא שלי. ככה הוא גם יוצא מירושלים. הוא לא נאחז בכיסא, אבל כשהוא בכיסא, הכיסא הוא כל... יודע למלוך. אתה יודע, ידידיה, אני, אני אומר את זה ככה, בתוך הפרשות שלנו של מרגלים, שהורידו אותנו עד לקרקעית, באמת, בסוף בסוף הרי הפכנו לתשעה באב בלילה הזה. הלב אבל בא עם איזה רוח אחרת שבו, רוח אחרת שאז היא לא צלחה, ואנחנו מושכים אותה לעולם שלנו. ושאול שהתחיל בדיוק בנקודת האפס, אבל בסוף זה עלה וגאה עד שעלה למעלה מהראש. אנחנו כל הזמן עסוקים בתנועה הזאת, שבין התודעה העצמית, שיש לך כנפי רוח, לבין המקום שאתה פועל בתוך איזה עולם, שאתה שליח שבתוכו, אתה פועל בתוכו. ואני רק יכול לאחל לך, ככה ברכת אבא, נכון? ברכת אבא שלא יעלה לראש, שזה יהיה שם, שיהיה את הרוח עם כנפי הרוח האלה, אבל שאף פעם לא יעלה לראש. זאת ברכה שלי, ואליכם הצופים אני יכול להגיד, אה, לכולם יש כנפי רוח, לכולם. צריך לאחוז בסולם הזה ולהגיד, הלא נעלה, יכול נוכל. שבת שלום, תודה שהייתם איתנו, ניפגש בשבוע הבא.